אנחנו ביוקנעם, טקט אחרי המזבלה. יש פה סינגל דרק, מה שנקרא. איפה אנחנו? היה לה מפה שם משהו רקפות. רואים במפה הגדולה של מעלה? מה אמרת? אני הייתי בטוח שאתה מכוון את המצלמה למטה. חבר'ה, אפילו זקני דיאנה לא יודעים שיש פה כזה מקום, תאמינו לי. תארי, אתה תלמדת להפעיל את המצלמה שלך? חבר'ה, כשאני אהיה בכיוון דיאנה, אני לא מחכה. זה כמו סוס שחוזר לאומה. ראיתי איזה אנרגיות, ראיתי איזה אנרגיות יש לו. הוא יחטוף אנרגיות. נגיע לשם. אחי, איפה המשך הדרך? תגידו לי. אני לא רואה את ההמשך של הדרך. חתכו לנו את הדרך פה. בוא תיפול לבד, אה?